שלום, בסרטון הזה נעבור על הפקת מסמך מקושר קבלה. מתי אנחנו נזקקים לבצע מסמך מקושר שהוא קבלה? בדרך כלל כאשר אנחנו מפיקים חשבונית מס ללקוח בכדי שהוא יעביר את התשלום. מסמך חשבונית מס הוא מוגדר בסטטוס פתוח עד אשר אנחנו סוגרים אותו באמצעות קבלה. בסרטון הזה נראה כיצד לבצע את זה. כדי להתחיל את התהליך, נכנסים למערכת שלנו, המערכת שדרכה אנחנו מפיקים את החשבוניות. בתפריט בצד ימין לוחצים על הכנסות. לאחר מכן, מסמכי הכנסות. כעת תיפתח לי רשימה עם כל מסמכי ההכנסות שהפקתי. אני מאתר את חשבונית המס שלה אני רוצה ליצור מסמך מקושר. בצד ימין אני לוחץ על לחצן הפלוס. בעמוד הבא אני לוחץ על הוספת מסמך מקושר. בוחר בקבלה. כעת אני צריך לפרט איך קיבלתי את הכסף. במידה וקיבלתי את הכסף בהעברה בנקאית, אני מפרט את הדרך שבו הכסף יתקבל ואת חשבון הבנק שממנו יתקבל הכסף. ממלא את פרטי חשבון הבנק. בסיום לוחץ אישור. לאחר שסיימתי להזין את כל הפרטים של הקבלה, לוחץ על הפקת מסמך. אחרי שהקבלה מופקת, אני יכול לחזור לרשימת המסמכים ולראות שבעצם חשבונית המס עברה לסטטוס סגור, כי יש לה מסמך מקושר קבלה שסוגר אותה. זה כל התהליך. בהצלחה.